עולי אפריקה הצפונית סובלים מרגש נחיתות, שנגרם אולי במידה רבה על ידי יחס חבריהם האשכנזים כלפיהם. עד עכשיו היינו רק עתודאים במחלקה. כעת הכניסו לנו קורדים שקשה מאוד לסבול אותם. איזה ערב רב של אנשים חסרי כל רצון לשתף פעולה. אנחנו כאן מספר חבר'ה אינטליגנטים, מועמדים לשעבר לעתודה האקדמית, בים של קורדים, מכל המינים ומכל הסוגים. אינני עובד עבודה קשה למדי עם קורדים, שאינם יודעים לשמת מהי. הפלוגה מורכבת מחבר'ה שכולם בוגרי גימנסיות, אין קורדים ושאר שחורים. אנחנו כאן מחלקה של בוגרי בית ספר תיכוניים, לעומת הקורדים והמרוקנים ומחלקות האחרות. לכן היחס אלינו הרבה יותר טוב מאשר למחלקות אחרות. יש לקבוע כעובדה שעל אף היותם בעלי השכלה ותרבות נמוכה למדי, מראים אנשי גחל אלה מידה מרובה של חוש ביקורתי והסתכלותי. מראים אנשי גחל אלה מידה מרובה של חוש ביקורתי והסתכלותי. זה הפרדוקס הגדול פה. מצד אחד, כתוב, הם באים מתרבות נמוכה למדי. זה אומר, הם לא מודרניים, הם פרימיטיביים, הם ערבים. מצד שני, הפתעה. הם חושבים, יש להם חוש ביקורתי, ויש להם דעות רחמנה לצלן. וזה קוקטייל נפיץ. ולכן אנחנו חייבים לנטר אותם, לעקוב אחריהם, לוודא שאנחנו יודעים מה עובר בנפשם כדי לשלוט בזה.